כמו של רוח חדשה. לך על התיאור האתני בסילואן. תודה רבה שאתה עושה תיאור אתני בסילואן, באמת. כל הכבוד על זה שאתה הולך לגרש אנשים מהבתים שלהם. תודה רבה. לא, אתה יודע את העובדות. כשהעירייה לא נותנת אישורים לערבים, לך יש את הזכות להרוס בתים, נכון ניר? שמעתי שזה רק אתה. שמעתי קצת. ניר, מה עם כל השנאה שאתה מכניס לעיר פה? אנשים לא יכולים להתפרנס בעיר הזאת בגלל כאן. היום סוחרים בפנים. איזה סילואן בשייח ג'ראח. בשייח ג'ראח. איפה שלך? שוב ערבים מהבתים שלהם. וגם בסילואן. כל הכבוד לניר ברקת. על מרכזיותה ועל ההחלטה להגיע למרכז העיר. ולא רק את התלמידים, אלא גם את הבוגרים. חשוב לנו מאוד. אני חושב שההחלטה הזאת מבטא עוד אמירה, במקרה הזה ביוזמתכם, במקרים הקודמים ביוזמת עיריית ירושלים, להפוך את ירושלים אטרקטיבית יותר לצעירים ולנוצרים. בשייח ג'ראח אתה עושה עבודה מצוינת. מאחל הרבה הצלחה. בשייח ג'ראח אתה עושה עבודה מצוינת. כל הכבוד לניר ברקת. אתה פה רק שנאה, זה מה שאתה מפתח בירושלים, שנאה. אנחנו חייבים.